ברוכים הבאים למשחקים מחוץ לקופסה, משחקים מוכרים שמשחקים אותם קצת אחרת, חלק שני. אז היום אנחנו נחזור ללוח שהכנו בסרטון הקודם, ואנחנו עוד פעם נשנה את החוקים. הפעם אנחנו נכתוב משימות לכל סולם ולכל נחש. מה הכוונה? אם אתה הגעת למשבצת עם סולם ואתה רוצה לעלות, אתה צריך לענות קודם על שאלה. אני הכנתי שאלות מראש, אתם יכולים להתאים את השאלות האלה למשפחה שלכם, לתחביבים, לכל מיני דברים שאתכם מעניינים. אתן לכם דוגמאות. הגעת לסולם, אתה רוצה לעלות, תענה על השאלה, חלום שלי כשיהיה גדול. אם הייתי חיה, בטח הייתי כי כשאני כועס, מה שמרגיע אותי, מאוד מעצבן אותי כאשר, אלה שאלות שככה אתה יכול קצת יותר להכיר את הילד שלך ואת העולם שלו. אם אתה רוצה להימנע מירידה, שאלות כמו 3 משאלות שהייתי מבקש, מישהו מפורסם שהייתי רוצה להכיר, אם הייתי גיבור על, הייתי כי. אז אלה שאלות שפשוט תכינו לפי המשפחה שלכם, לפי התחביבים, וככה תוכלו ליהנות מהמשחק הזה בעוד דרך, וככה גם לזכות ולהכיר את הילדים שלכם. שוב, הטיפ הכי חשוב, תשחקו אתם יחד עם הילדים, שהילדים ילמדו מכם ויכירו אתכם, זה מאוד חשוב. אז תבלו ותהנו, ביי.